היי, ברוכים הבאים לעוד טוטוריאל של Friday Lab, והיום נדבר על דרייברים. לפני שנצלול לאיך בכלל לעבוד איתם ואיך להגדיר, בואו רגע נראה למה זה טוב בכלל ולמה זה סופר כיף לעבוד איתם. אם נסתכל על הסצנה שראינו מקודם, וניגע באלמנטים שזזים, אנחנו נוכל לראות שאין עליהם בכלל keyframe'ים. אוקיי? כל השליטה על האנימציה מתבצעת בעזרת הדרייבר הזה, או הקונטרולר, ככה קראתי עליו, והוא שולט על כל האלמנטים. זה סופר כיף וסופר נוח לעבוד בצורה כזאת, כי אני לא צריך לזגזג ביניהם, אלא אני רק מזיז או מסובב, או מזיז פרמטרים בקונטרולר שלי, וככה אני שולט על כל הסצנה שלי. כמו במכונית, אני רוצה לשבת במושב הנהג, ושתהיה לי שליטה על כל הרכב, ולא שאני אצטרך ללכת לגלגל כדי לסובב אותו, או ללכת לחלון כדי לפתוח אותו, וכן הלאה. בואו נבין רגע בצורה פשוטה איך זה עובד. דרייברים זאת מערכת שמאפשרת לנו לחבר בין כל שתי אלמנטים, בלי קשר לאיזה סוג אלמנטים אלה, בצורה של שולט ונשלט. אוקיי? יש לנו נהג, דרייבר, ונהוג. נראה לי שככה אומרים את זה, driven. בואו נזרום עם זה. נניח יש לי את הקובייה, ואני רוצה שכשאני מזיז אותה על ציר ה-X, אז המשולש יזוז על ציר ה-Y. אז אני מסמן את הקובייה שלי, ומסמן את ציר ה-X, אוקיי? עושה כפתור ימני, copy as new driver. זה נשמר במערכת, ועכשיו אני יכול לסמן את המשולש, ולדאוג שזה ישלוט על ציר ה-Y שלו למשל. כפתור ימני, ויש לי paste driver. אנחנו נעשה זה שוב פעם, אל תדאגו. אוקיי? זה נצבע בסגול. כלומר, עכשיו, הדרייבר שלי, הנהג שלי הוא הקובייה הכחולה, ציר ה-X של הקובייה הכחולה, ואם אני מזיז אותה על ציר ה-X, המשולש זז ביחס זהה על ציר ה-Y. אוקיי? יש לי פה ערך של 6.78, ועל המשולש יש לי 6.78 על ציר ה-Y. מעולה, נכון? אז זה איזשהו יחס ליניארי לכאורה ופשוט. אם הייתי מחבר את זה לציר ה-X, זה היה נראה ממש כמו פרנטינג. איך אני מוחק? אני כפתור ימני, ויש לי פה delete single driver. מחקתי, אני יכול לאפס אותו חזרה, ואם אני אדביק את הדרייבר הזה על ציר ה-X, הם פשוט יזוזו ביחד על ציר ה-X. איפה זה מתחיל להיות מעניין? חיברתי את ציר הסיבוב Z של הקובייה לתנועה על ציר ה-X של העיגול. אז ברגע שאני אתחיל לסובב את הקובייה על ציר ה-Z, העיגול יזוז על ציר ה-X. פה זה מתחיל להיות כיף ומעניין, וככה אני יכול לייצר קונטרולר אחד ששולט בעזרת פרמטרים שונים על אלמנטים אחרים. אז אחרי שהבנו את העיקרון, בואו ננסה לתרגל את זה על הסצנה שיש לי פה. אתם יכולים לעבוד עם סצנה משל עצמכם. העיקרון הוא אותו עיקרון. הדבר הראשון שנעשה זה חיבור ישיר. ציר ה-Z של הקונטרולר, למעלה למטה, הולך לשלוט על ציר ה-Z של הראנר הזה, למעלה למטה. אני מסמן את הקונטרולר, הולך להגדרות אובייקט שלו, על הטרנספורם. אפשר לעשות את זה גם מלוח הבקרה פה למעלה. כפתור ימני על ציר ה-Z, ולמטה יש לי דרכים שונות להעתיק את המידע הזה, ואני רוצה להעתיק אותו כדרייבר חדש. ברגע שהעתקתי את זה, זה נשמר לי בזיכרון, ועכשיו אני יכול להדביק את זה על ערוצים שאני רוצה שהוא ישלוט עליהם. במקרה שלנו, הראנר, ציר ה-Z, כפתור ימני, ו-Paste Driver. הפך לסגול. שימו לב שברגע שיצרתי איזשהו דרייבר ששולט על ציר ה-Z, אני לא יכול להזיז אותו יותר על ציר ה-Z, רק הדרייבר שלי יכול. ברגע שאני אקח את הדרייבר ואתחיל לזוז, טינג, הם זזים ביחד. מעולה. עכשיו בואו נייצר חיבור שהוא לא חיבור ישיר. אני רוצה שהסיבוב על ציר ה-X של הקונטרולר שלי יזיז את הפד הזה למעלה ולמטה. כלומר, על ציר ה-Z. אני מסמן את הקונטרולר שלי, הולך לציר ה-X של הסיבוב ומעתיק אותו כדרייבר חדש. נשמר לי בזיכרון המידע הזה שציר ה-X הולך לשלוט. אני הולך לפד הזה ואני רוצה לשלוט על התנועה שלו על ציר ה-Y. כפתור ימני,
paste driver. השתלט לי על זה. ועכשיו, אם אני אקח וסובב על ציר ה-X, הוא ידע לתרגם את זה לתנועה חיובית ושלילית. סופר כיף. והדבר האחרון, אחרי שסובבתי והפעמון נלחץ, והראנר רץ למעלה ופגע בפעמון, אני רוצה לגרום לפעמון הזה לזהור, to glow. וכדי לעשות את זה, אני אשתמש בפרמטר שאני מכין מראש. כדי להכין פרמטרים, יש לי פה בהגדרות אובייקט custom property. ברגע שפתחתי את ה-custom property, אני יכול לעשות new, ונוצר לי פה property חדש. שהדיפולט שלו זה בין 0 ל-1. איפה הפרופרטי הזה עוד יופיע? פה בסייד פאנל למטה. כשאני אסמן משהו אחר, לא יראו את זה, כשאני אסמן אותו, יש לי פה פרופרטי 1. בואו נקפוץ ונשנה לו את השם, נקרא לזה light. כפתור ימני, copy as new driver. יש לי את זה בזיכרון, עכשיו אני יכול ללכת לפעמון שלי, למטריאל שלו, שנקרא lamp, ובהגדרות emission כבר נתתי לו צבע, וב-emission strength אני יכול לשלוט על כמה הוא זוהר או לא זוהר, ועל זה אני הולך להדביק את הדרייבר שלי. רואים 1, והפרמטר פה 1, 0 או 1. אבל אני רוצה שהוא יוכל לעלות יותר מ-1. כדי לשנות את המגבלה של ההגדרות, אני חוזר להגדרות אובייקט, לוחץ על הגלגל שיניים, ואני יכול לשנות במינימום מקסימום, להעלות אותו ל-20 נגיד. אוקיי? ועכשיו אני יכול לעלות יותר ויותר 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 ויותר, עד לבדיוק כמה שאני רוצה. תראו איזה כיף. אני יכול לשלוט עם הפרמטרים הגנריים של האובייקט, כלומר המיקום שלו בחלל, הסיבוב שלו, אני יכול גם עם הסקייל לשלוט על כל מיני פרמטרים, ואני יכול לייצר כל מיני custom properties, ואיתם לשלוט בצורה עוד יותר חכמה. אם למדתם משהו חדש ויצרתם בעזרתו איזושהי אנימציה מגניבה או מערכת שליטה סופר מעניינת, בבקשה שתפו איתנו פה באינסטגרם, בפייסבוק, נשמח לראות. עד הפעם הבאה, ביי ביי.